שלום, תראו איזה בליינד בג של בובספוג מצאתי. תראו איזה חמוד זה. זה בא בשקית בובספוג כזאת. אני רואה שזו סדרה 5. והתמונה ממש חמודה. ויש כאן בובספוג או עוד דמויות. את זה אני לא יודעת. זה של מגה בלוקס. וזה נראה מגניב. ממש אהבתי את השקית. יפה. אז כל אחת כזה עלה לי 5 שקלים, 2 מ-10, ובואו נפתח ונראה מה יש פה. טוב, אז אני אתחיל עם זה קודם. נפתח את בובי. טוב. כשהייתי קטנה ממש ממש אהבתי את בובספוג, וגם היה לי אוסף עם מלא מלא בובות של בובספוג. ועכשיו בואו נראה איזה דמות יצא לי. וואו, אז יצא לי את בובספוג. יו, איזה חמוד זה, ומפחיד, אין לו עיניים. רגע. וואי, וואי. אימאלה, יש כאן שיער. מה זה? איזה מפחיד. טוב, זה הכל. תיזהרו שלא יפלו לכם חלקים, כי הם כל כך קטנים. זה פיצי. וואו, אוקיי. בוא נראה מה יש פה. טוב, אז יש לנו את פטריק בגביע כזה. איזה חמוד. מרקרף, סנדי, בובי, זקן, שריף כזה. זה לא ידוע, אני רואה. אני קיבלתי את זה. יו, איזה מגניב הכסף. קיבלתי את ה... כוכב תכלת, שזה נדיר. אוקיי, מגניב. וואי, זה ממש חמוד, אבל נראה לי שלא יצא לי אותו, כי אני הצלחתי קצת למשש והרגשתי שזה ריבוע כזה של בובספוג. אבל נראה מה יצא. טוב, אז זה מה שיצא לנו. אז נבנה אותו. אז יש לנו את הראש של בוב. עיניים. רגל, יד, נכנס, ואת מה זה גומיה? או, אוקיי, הבנתי. טוב, אז אני אבנה. אז הנה בובספוג. איזה מגניב הוא יצא. בדרך כלל כל הבובות האלו של מגה בלוקס עולות 20 שקל בחנויות, אז 5 שקלים זה ממש זול ושווה. תראו איזה יפה זה. ואפשר להזיז לו את הידיים כמובן. הרגליים לא זזות. הראש זז. השיער. טוב, אז בואו נעמיד את בובי. אוקיי, מגניב. עכשיו בואו נעשה את מה שיש כאן. טוב, אז אני אפתח. רק שלא יצא אותו דבר. לא, אני לא מרגישה שיער כזה. טוב, אז בואו נראה מה הדבר הבא. או. וואי, כמה חלקים. איך יצא לי אותו, איזה באסון. וזה, אוקיי. אז יצא לי אותו. אוקיי, הוא גם נדיר, אבל הוא לא יפה. אהבתי את פטריק ממש, הוא נראה חמוד. טוב, יש לנו כאן מלא חלקים. כואב לבנות את זה. כל האצבעות שלי אדומות. טוב, אז אני אבנה אותו. ונראה איך הוא. טוב, אז בניתי אותו. חבל שעשו אותו ולא את גרי או משהו, כי זה לא כזאת דמות שהיא
מוכרת בתוכנית, וקרתה לה עם פופה שלה. אתם רואים, אני צריכה לקבל כזה, וקיבלתי אותו דבר, אז אין לי בעצם את זה. טוב, אז אני לא אוכל לשים לו את זה גם ביד, כי חלק כזה שמים לו ביד, אז הוא יהיה ככה בלי קטשופ. אבל בובסוג יצא פה ממש חמוד. ובשביל 5 שקלים זה שווה. תראו איזה יפה זה. איכות טובה כמובן, מגה בלוקס. יפה. בובי. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!